דיקן הפקולטה, הפרופסור שמואל האוזר, ראש תוכנית ה-MBA, הדוקטור ירון זליכה, וראש התוכנית היוצא ומנהל הקמפוס החרדי, הדוקטור אייל מעוז, ראשי התמחויות, מרצים יקרים, אנשי מנהלה, בוגרים ומשפחות יקרות. המשימה המרכזית שלנו כמנהלים, מי בהווה ומי בעתיד, הינה קבלת החלטות. במהלך התואר סיפקה לנו הקריה את הכלים האקדמיים והיישומיים הנדרשים לקבלת החלטות הנכונות והמלומדות ביותר שנוכל לקבל. הוכשרנו במהלך התואר לנתח מהם המשתנים המשפיעים ביותר, לחקור ולדלות את הנתונים הרלוונטיים, להבין מתי מגיע הזמן הרצוי לקבל את ההחלטה, וגם קיבלנו כלים למדידת בעקבות ההחלטות שלקחנו. למדנו כיצד להגיע בצורה החזקה ביותר למשא ומתן, וכיצד להעריך את השירות שאנחנו מקבלים. ודוקטור זליכה, אני רוצה להגיד גם שלמדנו לעומק מהי אתיות, והפנמנו את החשיבות הנעלה של מעורבות חברתית ושל תקינות מערכות פרטיות וציבוריות כאחד במדינה מערבית מפותחת. כל אלה כמובן דרך לימוד מקרי בוחן של חברות הפעילות היום בשוק העולמי והמקומי. למדנו המון, אבל גם נדרשנו להוכיח שאנחנו עובדים עם הכלים שקיבלנו ולא רק רושמים אותם על דף או מסמך וורד, החל מניתוח של דוחות כספיים אי שם בתחילת הדרך, וכלה בבניית תוכנית עסקית מלאה בכדי לשכנע את הדוקטור אייל בעסק שלנו. חיפשנו אחר חברת ליסינג שתענה על הדרישות שהציב לנו מר שרבל שוקר, ושעות רבות עברו עלינו כשאנחנו מתברנים בין מחירת צ'יפים לבין איסוף מודיעין עסקי וניהול תזרים נכון, תוך ניסיון להסיט רווחי הקבוצה במשחק עסקים. לא היה קל בעולם העסקים היום, אבל עכשיו אנחנו הרבה יותר מוכנים ובשלים למשימות האלו, וזאת בזכות הצוות המצוין שליווה אותנו בתואר. כאן ההזדמנות להודות ליועצים, לסגל המרצים, למנהלת, לא רק על מה שתרמתם לנו במסגרת התואר עצמו, אלא גם על העצות, השיחות, הטיפים שקיבלנו מכולכם לגבי ניהול הקריירה הפרטית שלנו. מהיכרותי עם חבריי ללימודים אני בטוחה שלא נאכזב, ועוד תשמעו על הבוגר שלכם שמונה למנכ"ל משרד פרסום מצליח, או על הבוגרת שהפכה למנכ"לית של בית השקעות מוביל. זאת הבמה גם להודות ולהביע הערכה עצומה למשפחות, לבני הזוג, לחברים שלנו, שיצרו לנו אווירה תומכת, מבינה ואוהדת. אנחנו מודעים לוויתורים שעשיתם עבורנו, ובלעדיכם לא בטוח כלל שהיינו מגיעים למעמד הזה. ולנו הבוגרים מגיעה ברכת כל הכבוד. התואר השני במקצוע הזה הרי פגש את כולנו כשאנחנו כבר באמצע הדרך, כשאנחנו כבר מפתחים קריירה, חלקנו כבר אנשי משפחה, ולא עניין פשוט הוא למצוא זמן בחיינו גם ללימודים אקדמיים. היכולת של כולנו לעמוד במשימות של התואר הזה בהצלחה, מוכיחה שיושבת כאן קבוצה של אנשים איכותיים, שמבינים את חשיבותו של הרקע האקדמי יישומי לתחום שבו הם עוסקים, שיודעים שכדי להצליח ולהיות המנהלים המצוינים ביותר, צריך לעבוד קשה, ללמוד כל הזמן, לחדש, להתנסות, לשאול שאלות, לשמור על עיניים פקוחות ואוזניים קשובות, לקחת סיכונים מחושבים ולנצל את ההזדמנויות שמביאה לנו הדרך. עולם העסקים מחכה לנו. שיהיה לכולנו צוות, משפחות, חברים ובוגרים, המון בהצלחה בהמשך. תודה. ועכשיו סוף סוף אני רוצה להזמין את אחד מידידי האמיתיים ותומכי המוצקים של תוכנית ה-MBA, את דיקן הפקולטה למינהל עסקים, פרופסור שמואל האוזר.